רגע, בואו נראה שכולם כולם על זה. אנחנו בדף סמך עמוד א', ראינו ממש את ההתחלה אתמול, כי היא הייתה קשורה ל... תודה רבה. הייתה קשורה ממש לסוף של העניין הקודם, שרבי אבא נשק את רבי אלעזר על הדברים שהוא אמר, ואז הוא אמר לו שגם המידות של התיבה, דיברנו על המידות של התיבה, פה יש איזה מפרש רק טיפה, סתם לטעום ככה, משיעור התיבה נודע הסוד הזה, 300 אמה, ואז הוא מסביר, השיעורים לא נפלו במקרה, כי היא בכוונה מכוונת, אז קצת הוא נותן כמה, הייתה ארוכה 300 אמה, כנגד החוכמה העליונה, מתייחסת אל האורך, שנאמר ארוכה מארץ מידה, והיא כוללת 300 עולמות, להנחיל אוהבה יש, אז יש זה יוד, היא החוכמה, ועוד שין, שזה 300, ורוחבה 50 אמה, כנגד הבינה, שיש 50 שערי בינה, שזה הרוחב, רחובות הנהר, קיצור, כל מידה פה ב, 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 בסיפור של התיבה הוא מכוון, וזה מה שהוא אמר לו בסוף, שמהשיעור עד התיבותה רואים גם כן את הסוד הזה. עכשיו יש פה איזה תוספתא, יש לכם אותה בנוסח שלכם? תוספתא. למה נוח תרי זימנה, כי כתוב, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, אלא כל צדיק וצדיק די בעלמה, איתלי טרין רוחין. רוח אחד באלמא דין, ורוח אחד באלמא דעתיה. כן, יש לו רוח אחת ששייכת לעולם הזה, רוח שנייה שייכת לעולם הבא. ואחי תשכח בכולו צדיקי, משה, משה, יעקב, יעקב, אברהם, אברהם, שמואל, שמואל, שם, שם, בר מיצחק דלא כתיב בי, כמה דכתיב בו, כולם יש להם את הכפילות, כן, זה פסוקים בתורה, כן, לא ניכנס לזה עכשיו. וחוץ מיצחק, למה? למה יצחק לא? בגין די יצחק, בשעתה די יתקרה בגבי מטבחה, כן, בעקדה, נפקת נשמתי דהבת בי בעל אלמה. לא היה לו, יצא לו, אמרנו שיש לו שתי רוחות לכל צדיק, אחד של העולם הזה, אחד של העולם הבא, הרוח של העולם הזה הסתלקה, כי הוא בעצם היה כבר כמו מת, הוא בעצם הגיע לעולם הבא. כיוון דאית מרבה באברהם, ברוך מחיי המתים, תוות בין נשמתי דאל מה דעתי, ובגין דה תשכח דלא יחד קודש בריך ושמי אלא על יצחק, בגין דה יתחשב כמת. ועל דה רמז קרא ואמר, אין בקדושיו לא יאמין. זאת אומרת, בעצם ברגע שאברהם עבר, ברוך מחיי המתים, אז יצחק חזרה לו הנשמה, אבל לא חזרה לו הנשמה של העולם הזה. זאת אומרת, הוא בעצם כבר היה חשוב כמת, וכשהוא התפלל בחיי האמיתיים, אז הוא החזיר אותו לחיים פה בעולם הזה, אבל מבחינת רוח, כבר הוא נשאר כבר עם, כבר עם הרוח של העולם הבא. בגלל שהוא כאילו כבר סוג של היה שם, אז הוא כבר לא יכול לחזור כאילו, עכשיו עוד פעם תוך הגבולות כאילו הרגילים של העולם הזה, ולכן הוא אין לו שניים, לא כתוב יצחק, יצחק, רוח אחת בעולם הזה, כי יש לו רק רוח של העולם הבא. אז זה דבר אחד. לא, אמרתי ברשותכם, נהיה הלימוד, לעילוי נשמת, אמי מורתי, אסתר, בת חיים. דבר אחר, אלה תולדות, בגין דאב וצדיק, שבח ליה תרי זימנה. הסבר אחר, הכל הגיע מזה שאצל נוח כתוב פעמיים. למה הביאו את זה פה? מה הקשר? ברור, בגלל שכתוב אלה תולדות נוח, נוח, כתוב פעמיים. אז הסבר אחד זה מה שראינו, שיש לו עולם הזה בעולם הבא, והסבר השני, בגלל שהוא צדיק, אז הוא קורא, אז הוא משבח אותו, קורא לו פעמיים. זאת אומרת, זה כאילו כמו חיבה כזאת. מן הסתם זה נכון גם על האחרים, אבל כרגע פה הוא מסביר את נוח, הוא אומר, נוח, נוח, מישהו שאתה חבב אותו, מעריך אותו, אז חזק את השם שלו פעמיים. תמים היה בדורותיו, אבל בדרין החרנין אינו נחשב לכלום, כמו דרד אברהם ודרד משה ודרד דוד. לפי ההסבר הזה, זה אנחנו מכירים את זה מחזל, מה שנקרא אלה שדורשים כאילו לגנאי, צדיק היה בדורותיו, דורותיו. אם הוא היה בדור אחר, כאילו יחסית לדור הזה, אז הוא הצליח להיות צדיק,
אם הוא היה בדור של אברהם, דוד וזה, אז הוא לא היה. דבר אחר, חמה מה יביד בדרה דקולו חייבים? קל וחומר, אילו היה בדרה דקולו צדיקים. אז זה כיוון ההפוך לגמרי. זה אלה שדורשים, אנחנו מכירים את זה, רש"י, דורשים לשבח, הוא בדיוק הפוך. תקשיב, אם בדור כזה שכולם על הפנים, והוא מצליח להיות צדיק, אז אם זה היה דור כזה של צדיקים, בטח הוא היה מצליח להיות צדיק. אז הפוך, אל תדרוש את זה לגנאי שכאילו רק ביחס לדור הזה הוא היה צדיק. תגיד הפוך, אם בדור הזה הוא הצליח, קו החומר שבדור יותר טוב, הוא בטח היה מצליח. אז זה מעניין, שני כיוונים, גם פה, בזוהר. טוב, חוזרים לזוהר עצמו. רבי אלעזר פתח. מה, אין לכם? פה, בעמוד הראשון. רבי אלעזר פתח, לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ. הפסוק הזה מופיע בתהילים פעמיים. פעם אחת ראינו אותו כבר לפני כמה ימים, ושם זה היה בשם אלוהים. אותו פסוק, לכו חזו מפעלות אלוהים אשר שם שמות בארץ, ויש פסוק נוסף, לכו חזו מפעלות אדוני, אשר שם שמות בארץ. אז עכשיו הוא אומר, אי קרא אב איתמר ואוקמוע. אנחנו כבר הסברנו אותו פעם אחת על פי הפסוק הקודם. עכשיו הוא מסביר אותו על פי הפסוק הזה. אבל, לכו חזו. מהי חזו? כמה דעת אמר, חזות קשה וגד לי. ככה אומר אחד הנביאים, בעובדוי דקות שבריחו, עביד יתגלי נבואה אילה לבני נשה. הקדוש ברוך הוא מראה, אומר הנביא, הקדוש ברוך הוא מראה לי דברים על ידי חזות קשה. זאת אומרת, הוא מראה לי מעשים, זה ידוע שהנביאים, הנביאים באמת ראו דברים אמיתיים, ראו עובדות, כן? ראו מעשים, והמעשים האלה לפעמים היו מעשים קשים, ודרך זה הקדוש ברוך הוא בעצם מראה להם מה הוא הולך לעשות, או מה להגיד לעם ישראל וכדומה. אשר שם שמות, שמות ודאי, דהשמה גרים לכולה. אז החלק הראשון של הפסוק, זה לכו חזו מפעלות, שימו לב, הוא מדייק פה את המילים. כאילו הוא אומר, תסתכלו, הנביאים, תראו את מפעלות השם, השם יראה לכם, וזה שם השם, שם הוויה, הוא יראה לכם בנבואה כל מיני מפעלות שלו, וזה יגיד לכם מה הוא רוצה להגיד לכם. חלק השני של הפסוק, אשר שם שמות בארץ, אל תקרי שמות, אלא שמות, וכשהוא שם שמות, השמות האלה הם פועלים. כלומר, כל זה ברור שזה בהקשר של מה שראינו אתמול, וגם זה גם היה יום יומיים קודם, על נוח, שקראו לו נוח, והשם שלו רמז כבר למה שהולך לקרות. כן? זאת אומרת, כמו שהקדוש ברוך הוא מראה מעשים לנביאים, וזה מראה מה הולך לקרות, הוא גם קורא שמות, והשמות בעצם מראים מה הולך להיות. והשמות פועלים. שמה גרים. שמה גרים לכולה, זאת אומרת, שם של מישהו, הוא גורם לדברים שיקרו. דיברנו על זה ככה להורים, נקרוא שמות משמעותיים, טובים, ש... גם על היפוך מילים. מה? אמרת גם על היפוך. גם היה על היפוך מילים, כן, כל השם הזה הוא גורם. ויקרא את שמו נוח למור, זה ינחמנו. עמי אחה למור, ועמי זה. פרשים אומרים, לא היה קורה שום דבר אם היה כתוב, ויקרא את שמו נוח, ינחמנו, כלומר, יודע, הוא ינחמנו, או ינחמנו, נוח ינחמנו. למה זה, ויקרא את שמו נוח, למור זה. זה מסוג הדברים שככה אנחנו בקריאה פרשנית פשוטה, אפילו הפרשנים לא יודע תמיד אם התעסקו עם כאלה שאלות. קרא את שמו נוח למור, יגידו, דיבר כדרך תורה וזהו. אבל הזוהר מדייק בכל מילה, מה זה למור ומה זה נוח. אז הוא אומר, אלא, למור דאיתת,
זה דה צדיק. כלומר, יש פה עוד פעם את החיבור בין המלכות לבין היסוד, שכבר ראינו אתמול, כניסת נוח לתיבה, זה חיבור של היסוד, של הברית עם המלכות, וזה כתוב גם בשתי המילים האלה, כי נוח זה ברור, כבר ראינו, נוח זה יסוד, זה צדיק, וזה רמוז במילה זה, המילה זה היא יותר תמיד לכיוון הזכר, יש זה ויש זאת, שזה יותר נקבה, זה יותר הזכר, הזה רנפין, שהוא בסוף מתמצא ליסוד, ולמור זה נוקבה. למה למור זה נוקבה? זה נקודה מעניינת. הפרשנים, פה ראיתי, אמרתי איזה פירוש, זה מלשון את השם האמרת היום והשם האמירך היום. זאת אומרת, כתוב, יש את חיל עטרת בעלה, שהנוקבה, הנוקבה היא עתידה לעלות ולהיות כאילו יותר גבוהה להיות יותר גבוהה מהזכר. זאת אומרת, זה תהליך שקורה במשך הדורות, שהנקבה שהיא כאילו בעצם נמוכה יותר, לאט לאט עולה, ובסוף היא בעצם עטרת בעלה, זאת אומרת, היא יותר גבוהה מהזכר. אז למור, מבחינת האותיות, המילה הרגילה למור, זה להגיד, כן, למור, אבל האמרת ולמור, זה אותם אותיות, והאמרת זה העלית, הגבעת, ולכן למור, הוא רומז על הנוקבה. אז שכתוב, למור, זה נוקבה ויסוד צדיק, שזה נוח. יש פה עכשיו סוגריים, אני לא יודע אם יש לכם את זה או לא, אבל פה המפרשים ממש לא גורסים את זה וגם לא מסבירים את זה. אז ההמשך הוא, וכן נוח למור, נוח דה צדיק, למור דה נוקבה. בגין דלה מתפרשין, דה מן דה, זה גם ההקשר, זה גם הקשר לזה, כי אחרת הסוגריים פה הם מוזרים כאלה, הם לא כל כך קשורים, ולכן הרבה מהמפרשים אומרים שהם, לא יודע אם אצלכם זה נמצא או לא, יש לכם את הסוגריים האלה? מה? כן. אז, אבל מההקשר רואים, כן, נוח למור, ויקרא את שמו נוח למור, אז נוח זה צדיק, למור זה נוקבה, והם לא מתפרשים, כי הם ביחד כמו שראינו. אמר רבי יצחק, נותן פירוש אחר, למור דה ארעה קדישה, וזה אמת. שימו לב למשפט הזה, כי הוא משפט שיכול לבלבל, כאילו, זה נראה כאילו, וזה כמו תוספת, אז לא. למור, צריך לשים קו קטן, למור זה הארץ הקדושה, זה דומה לבחינת המלכות שנאמר קודם, אבל לא מבחינת נוקבה, לא מבחינת, כאילו, נקרא לזה נוקבה, לא שהיא בן אדם, אבל יותר רומז לזה, אלא על הארץ. הארץ היא גם נחשבת מלכות, אבל ארעא קדישא, וזה אמת. זה לא יסוד, אלא אמת. אמת בדרך כלל זה התפארת, ולכן פה חיבור אחר, לא חיבור, דעת רבי יצחק, זה לא חיבור של היסוד והמלכות, אלא חיבור של המלכות עם התפארת. מה המשמעות של זה? לא יודע, זה כבר כמובן ככה יותר לעומק, אבל כתיבה אחה, והוא מוכיח את זה. כתיבה אחה, זה ינחמנו, סוג של גזרה שווה. וכתיבה אתה, זה השם קיווינו לו. וזה השם קיווינו לו, מפרשים מסבירים, ששם בעצם זה אמירה של מי שכביכול רואה את הקדוש ברוך הוא, מה הכוונה לראות את הקדוש ברוך הוא? הוויה זה בדרך כלל תפארת. התפארת היא בדרך כלל, היא המרכז של הוו קצוות, של הזר אמפין, ולכן זה הוויה, אז זה אומר שגם המילה זה, היא קשורה לעניין של מידת התפארת, של מידת האמת, ולכן גם פה, זכאין אינון צדיקאיה, דרשימין, ברשימו, דגושפנקה דמלכה, למהווי בשמי רשימין, ואיו שווי שמהן בארה, כדי קייעוד. זכאים הם הצדיקים שהם כאילו חתומים, חקוקים בשם הוויה, שזה מה שאמרנו, האמת, כן? זה אמת, אמת זה רנפין, זה תפארת. הצדיקים הם רשומים שם, הם קשורים לשם, ומשם הם מתחברים לארה, כן? למור אמרנו שזה ארה קדישה, זה המלכות, ויש חיבור בין הצדיקים, שזה רנפין,
לבין המלכות, שזה ערה קדישה, וכך לפי רבי יצחק, הפירוש, באמת לפי הפירוש הזה, קצת פחות קשור לפה, לנוח. זאת אומרת, פירוש הראשון, זה קשר את זה לנוח. הוא אמר, נוח זה צדיק, זה יסוד, וזה המילה זה, ולמור זה הנוקבה, ונוח מתחבר לטבעה שזה הנוקבה למלכות. אז זה ממש מסביר את פשט הפסוק. רבי יצחק, כיוון שהוא מסביר את הפסוק אחרת, אז הוא הביא את זה פה, אבל לכאורה זה פחות קשור פה לעניין. עכשיו חוזרים לעניין שלנו. ויקרא את שמו נוח, הוא כתיב, ויקרא שמו יעקב. עמי לא כתיב את, גם את זה היה לנו לא מזמן, לפני כמה ימים, שזוכר, שביעקב כתוב ויקרא שמו יעקב, לא כתוב ויקרא את שמו יעקב. למה? ובנוח כתוב ויקרא את שמו נוח. שוב, כמובן דיוק שהזוהר מדייק אותו, ויש משמעות כמובן לכל אות ולכל מילה בתורה, אלא אתם דרגה חדה ואחרה דרגה אחרה. זה דרגה אחת וזה דרגה אחרת. את, כי דכתיב, ויראה את אדנות. ויראה אדנות, לא כתיב, אלא את אדנות. ופאחה בנוח, ויקרא את שמו נוח. זאת אומרת, כשכתוב את, זה דרגה יותר נמוכה. אתה לא מתחבר לדבר עצמו ישר, אלא אתה צריך כאילו איזה אמצעי שיחבר אותך לדבר העיקרי. ויקרא את, ויראה את אדנות, לא ויראה אדנות. אם אני רואה אדנות, אז פרשים מסבירים פה, אדנות בדרך כלל זה המלכות, ומדובר פה על הדרגות שהן מתחת למלכות, העולמות ביה, זאת אומרת, מלכות זה המלכות של האצילות, ומתחת לזה יש את העולמות ביה, מי שכאילו נמצא בביה אומר, אני מתחבר למלכות. אבל יש הבדל אם הוא אומר את אדנות, או שהוא אומר וירא אדנות. אם הוא רואה אדנות, הכוונה היא שהוא ממש מחובר לאדנות. אם זה את, זה רחוק יותר. אותו דבר נוח, ויקרא את שמו נוח, כי נוח אמנם הוא צדיק, אבל בדרגה פחותה מיעקב. אצל יעקב, ויקרא שמו יעקב. שימו לב, דרגה דילי, קודש בריך הוא ממש קרא ליעקב, אבל אחה את להתקלה לשכינתה. אצל יעקב, ויקרא שמו יעקב. קדוש ברוך הוא קורא לו באופן ישיר יעקב. יעקב בדרגה יותר גבוהה מנוח, ממש מדובק בשכינה בצורה ישירה, ולכן לנוח כתוב ויקרא את, וצריך פה עוד לעבור איזושהי דרגה עד אז. כן. אלה תולדות נוח וגומר. רבי יהודה פתח. טוב איש חונן ומלווה, יכלכל דבריו במשפט. זה פסוק בתהילים. דקות שבריחו, דאיקרי טוב, כמה דכתיב, טוב השם לכל. הוא כתיב, השם איש מלחמה. אז שימו לב, הפסוק אומר, טוב איש, אז מי זה טוב איש? זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא גם נקרא טוב, וגם נקרא איש. אז טוב איש זה הקדוש ברוך הוא. להי כל חונן ומלווה, לאתר דלית לי מדילי, והוא אתר מיני איתזן. יחלקל דבריו במשפט, תכף נראה את הכל, דעה ההוא דבר לא איתזן אלא במשפט, כמה דעת אמר, צדק ומשפט מכון כיסאיך. אז טוב איש חונן ומלווה, מי זה החונן ומלווה? הקדוש ברוך הוא, הוא מוריד את השפע, השפע הזה עובר דרך היסוד שהוא נקרא קול, ואז הוא נותן אותו חונן ומלווה. למי הוא נותן אותו? הוא נותן אותו לנוקבה, הוא נותן אותה למלכות, שהיא אין לה מעצמה כלום, כן פה את הביטוי, לאתר דלית למדילי. מה זה אתר דלית למדילי? למקום שאין לו מעצמו, זה המלכות, אין לה מעצמה, היא צריכה לקבל, השפעה, שפע מלמעלה. אז הטוב איש, הקדוש ברוך הוא, הזרנפין, דרך היסוד, שהוא נקרא קול, הוא משפיע למלכות. שהמלכות היא גם נקראת דבר. זה דבר מופיע במקומות אחרים, ולכן זה גם מסביר את המשך הפסוק.
יחלקל דבריו במשפט. משפט זה תמיד הזר אנפין, זה התפארת, דבריו זה המלכות. אז אם אני אומר, אם דוד המלך אומר, יחלקל דבריו במשפט, בעצם מה שכתוב כאן זה שהמשפט הוא יחלקל, זאת אומרת הוא ייתן שפע למי? למלכות, שהיא בבחינת דבר. זה ממש כאילו במילים, יחלקל דבריו במשפט. משפט זה השפע של שבא מלמעלה. אז זה הסבר אחד לפסוק הזה. דבר אחר, טוב איש דע צדיק. דכתיב, אמרו צדיק כי טוב, כי פרי מעל עליהם יאכלו. אז מי זה טוב איש? זה צדיק. רבי יוסי אמר, דע נוח, דכתיב, נוח, איש צדיק. אז כשכתוב טוב איש, אז כיוון שכתוב נוח איש צדיק, אז הטוב איש זה נוח. ונוח הוא זה שכונן ומלווה ונותן למלכות. וזה הכל ממשיך את המהלך שאנחנו רואים פה כל הזמן. רק לפני שהגיעו לנוח, אז בהתחלה היה הסבר, זה הקדוש ברוך הוא, אחר כך היה הסבר שזה כללי צדיק, לא צדיק מסוים, אלא זה טוב איש זה צדיק, שהוא תמיד צדיק, הוא יסוד והוא מחלקל את המלכות, ואז בא הפירוש השלישי ואומר, זה נוח ספציפית שהוא עשה את הדבר הזה. רבי יצחק אמר, דע שפחה דשבת, דבי פתח טוב, דכתיב טוב דודות להשם. הוא הולך לכיוון אחר בכלל, שטוב איש, זה בכלל לא איש, אלא זה שבת. בשבת כתוב, טוב להודות להשם. רבי חייא אמר, כול אחד וכולה מילה אחד אמרו. הוא אומר, מחבר, רוצה שלא יהיה מחלוקת, הוא אומר, לא, כל הדברים הם מחוברים, כולם קשורים, ודע אביד תולדות באלמה. תולדות דאלמה מן אינון, אילין נשמתון דצדיקאיה, דאינון איבא דאובדוי דקודשא בריחו. אז הוא אומר במילים טוב איש, כלול הכל. זאת אומרת, כאילו, הכל פה נכון. זה גם הקדוש ברוך הוא, וזה גם צדיק רגיל, וזה גם נוח. וגם בשבת יש בחינה כזאת של חיבור של היסוד והמלכות. דיברנו על זה פעם. שבת היא בחינה של מלכות, אבל יש בה גם בחינה של יסוד, שזה מופיע בחלק מהחלקים של השבת. הכל פנים. מה יש כאן? מה שיש כאן זה בעצם את הדרך, איך השפע יורד לעולם, מי היסוד יורד למלכות. מה שהוא אומר בסוף זה נשמתון דצדיקאיה, שהם מעוררים, מעוררים, מעוררים שפע, מעוררים השפעה, וכולם רמוזים פה בפסוק הזה. כיוון שנאמר את הדבר הזה, אז עכשיו רבי שמעון קצת מסביר את זה יותר, את המהלך הזה, איך זה קורה, השפע, ההתעוררות הזאת של הצדיקים להשפיע שפע טוב. רבי שמעון אמר, בשעת הדקות שבריחו, מתעתר ביתרוי, כן, הוא ככה מתעתר כאילו בקטר שלו, בקישוט שלו, מתעתר מאילה ומתתה. הקישוט הזה, הכוח הזה, הוא מגיע מלמעלה ומלמטה. מאילה, מאתר דעמיקה דקולה, פרשים אומרים פה שהכוונה לבינה, זאת אומרת, בתוך העולם העליון, המקום הנמוך יחסית, בתוך העולם העליון זה הבינה, מתעתר מתתה בנשמתון דצדיקאיה. הבינה מקבלת כוח מהצדיקים מלמטה, הצדיקים הם מבחינת היסוד, מושכים ההתעוררות, תראו את המילים, כדן התאסף חיים מאילה ומתתה, והתקליל, נכלל, אתר מקדשה, שזה המלכות, נכללת מכל סטרין, וביירה התמליה, וימה השתלם, וכדי נאהב קולה. הבור משתלם, תכף נראה את הבור, הבור משתלם, והים משתלם, הבור והים הם תמיד בחינת המלכות, זה מין כלי קיבול, שהוא מחכה לקבל את השפע. איך השפע מגיע? השפע מגיע מהתעוררות הצדיקים. בכלל השפע בעולם, צריך לדעת, וזה ממש, יש לזה נפקא מינה מעשית, מבחינתנו, צדיקים אתם יודעים, ועמך כולם צדיקים, זה לא איזה צדיקים עליונים, כולנו צדיקים, והשפע בעולם הוא יורד מתעוררות שלנו, אין שפע שיורד שהוא לא בא ממאמץ שלנו. מה זה המאמץ שלנו? המאמץ היומיומי הרגיש שאנחנו עושים, זאת אומרת כל התגברות
חיובית, כל התגברות על היצר, כל התגברות לתפילה טובה, ללימוד טוב, למעשה טוב, למעשה מצווה, לכל דבר שאנחנו מצליחים לגייס את עצמנו לטובת הדבר הרוחני, אנחנו בעצם, אנחנו צריכים לנסות להרגיש את זה, להרגיש את זה ולהאמין בזה, שזה ממש פועל, כי זה מתחיל מלמטה, ואז זה עושה את כל הדרך, כמו שהוא אמר, מטאטה לאילה, זה מתחיל מלטאטה, מה שנקרא התארות הדלטאטה, הוא מתחיל מלטאטה, עולה למעלה, מגיע לבינה, ושם הבינה היא רחובות הנהר, היא המקום של, המקום של השפע, הוא גורם לה בעצם להוריד, להוריד שפע, ואז השפע הזה יורד חזרה, את כל ה, מה שנקרא, את כל הדרך, עושה חזרה את כל הדרך, עובר את כל הוו קצוות, מגיע ליסוד, היסוד משפיע על המלכות, כמו שהוא אמר בסוף, ואז הבור נשלם, הים נשלם, השפע מגיע. אז זה ככה השלמה של מה שרבי חייא אמר קודם, שזה בעצם מה שנמצא בפסוק הזה, טוב איש חונן ומלווה, שפה הסדר של השפע הזה כתוב. עכשיו, כמובן שהוא הזכיר את הבור והבאר, אז הוא מסביר גם עוד פסוק נוסף במשלי, כתיב שתי מים מבורך ונוזלים מתוך בעריך. המי בורך בקדמיתה, למה הבור לפני הבאר? רק להסביר את המושגים למה שנקרא ליתר ביטחון, ליישר קו, כמובן שההבדל בין בור לבאר הוא ברור, כן? בור אין לו נביאה, הוא פשוט אתה חופר בור כדי לשים בו מים, כמו שידוע בכל מיני מקומות, עד היום רואים את זה, איך שומרים מים, עושים בור, עושים בור, יורד מים, מים נשמרים שם. באר, כמובן זה נביאה, זה מעיין, שעל המעיין אנחנו, אנחנו עושים איזה משהו כדי שנוכל לקחת את המים. אבל זה הבדל בין בור לבאר. עכשיו הוא שואל, למה בורך לפני באריך? אז הוא אומר, דעה בור לא יקרה אלא ריקניה דלא נביאה. בור זה ריק בלי נביאה. סתם הקדמתי, הזוהר אומר את זה, סתם לא הייתי צריך להגיד. בוא, הזוהר מסביר בעצמו. באר, מיין דנבין. אלא כולה, אתר חדו, שימו לב, אתר דמסכני, אחדינן בי, יקרי בור. דלית להם מדלי, אלא מה די אבין בגבי? הבור אין לו מעצמו, אז זה בחינת המלכות. בחינת המלכות זה, היא נקראת האות ד', למה המלכות זה אות ד'? בגלל איזה מילה? מה? אמרת דבר, מה? אבל משהו שיותר קשור למה? דל, דל. נכון שגם דבר, אתה צודק, אבל דל. כלומר, המפורסם יותר, הדלות. כלומר, הדלות, הדלות זה שאין לה, אין לה, אין לה מעצמה כלום, והיא, אין לה מעצמה כלום, והיא צריכה לקבל ממישהו אחר. אלא, ומה נהיו? דלת. לבטר, אחר כך זה נעשה באר, דהיו נביא עמליה מכל סטרין. ומה נהיו? זה היי. שימו לב, זה מדלת להי. היי זה דלת עם, עם עוד קו בפנים. יוד או וו, עוד קו בפנים. הקו הזה שיש בפנים, הוא בעצם זה שמוציא מהדלת וגורם לה להיות, גורם לה להיות נובעת. כלומר, היא מעצמה אין לה כלום, אין לה נביאה. אבל אם הזרנפין משפיע לה, השפע שהוא משפיע לה, הוא גורם לה כבר גם כן להיות נובעת, שזה בעצם משהו שקשור בכלל לכל הנושא של זכר ונקבה, שמופיע הרבה בזוהר, שבעצם גם בעולמות העליונים וגם במציאות, הזכר כאילו משפיע על הנקבה, כיוון שהוא משפיע על הנקבה, זה מעורר את, את הנקבה, ואז הנקבה יש לה את הרצון להידבק בזכר, ואז הזכר גם מתקשר אליה עוד יותר, ואז בעצם קורה הדבר השלם. אז זה גם מהלך רוחני, כמו כל דבר מהלך רוחני, גם יש לו בסוף גם השפעה במציאות, אז זה מה שקורה פה. ואם כן, יתמליה מאילה ונביא המתתה, יתמליה מאילה כדי המאמרן, ונביא המתתה מנשמתון דה צדיקאיה. אז מה שאמרנו קודם על המשיכת שפע מלמטה, שהיא גורמת לשפע מלמעלה, בעצם רמוזה פה בפסוק הזה, שתי מים מבורך ונוזלים מתוך בערך. בהתחלה זה בור, זה בלי, זה, זה בלי מים, זה בלי, אין לו מעצמו, רק אולי שמת שם, אבל כשהבאר משפיעה על הבור,
אז כמובן מבחינה מטאפורית, כן, שהבאר משפיעה על הבור, זאת אומרת שהבור מתחיל לקבל, הנקבה, מתחילה לקבל שפע, היא בעצם מתעוררת מעצמה, וכביכול היא נעשית באר בעצמה. לא הכוונה עכשיו שכל בור נעשה באר, אלא מבחינה רוחנית, הכוונה היא שהנקבה מתעוררת, ואז היא בעצם הופכת להיות גם בעצמה, מושכת שפע, בגלל שהיא קיבלה התעוררות, אחרי ההתעוררות הזאת, היא מעצמה כבר נהיית זה. טוב, בעזרת השם, מחר אנחנו ממשיכים את ה...